שקט קצת. בבקשה, מלכאי. שרים ביחד, אנחנו 22 שנה ביורצייט של רב שלוימה, הכרתי אותו באופן אישי, גם שולם כאן הכיר אותו באופן אישי. הניגונים שלי זה לא עולי בדיקים, כי יש פה מספיק שמרקידים. הניגונים שלי, אני רוצה להתמקד בנשומה של שלוימה, בנשומה של עם ישראל. אז נשאיר איתי ביחד, בבקשה.